אחרי סוף שבוע של חילופי אש בין צבא אסד לצהל, במערכת הביטחון מעריכים כי הירי של פיצצות המרגמה בסוף השבוע לעבר רמת הגולן לא היה ירי שזלג מהלחימה בסוריה, אלא ירי מכוון של משטר אסד בתגובה לשורה של התקפות צהל בשטח סוריה. בסוריה הבטיחו להגיב בחומרה, וכך גם בישראל, בשורה של חילופי מסרים בעיקר באמצעות התקשורת. בפעם הבאה נגיב בחומרה רבה, אומר היום גורם ביטחוני בכיר. ובינתיים בסוריה אסד ממשיך לקצור פירות מהלחימה במורדים. אחרי ששחרר את עראקה מידי דאעש, היום נכבש מעוז נוסף ליד שדה נפט גדול מאוד. בסוריה חוגגים את הניצחונות ובישראל מודאגים. בשביל חייד אל-עמא לחובה סוריה דמוקרטיה נעלין היום בכל פחר ועתיזז מן קלבי מדינת הרקה ען נסל חוותנה פי אל-מערק אל-קוברה כפי שדיווחנו לראשונה ביום חמישי כאן בערוץ 20, בישראל חוששים שמנוסת דאעש מתוך סוריה תביא את המחבלים לגבול עם ישראל, ובמשקפות צהל כבר רואים עלייה ניכרת בהגעת המחבלים לגבול, והחשש הוא שכניסת אסד לניסיון לכבוש את הגולן תעמיד את ארגוני הטרור בהם דאעש, אל-קאידה וג'בת אל-נוסרה עם הגב לקיר, ומשכך ינסו לפעול בהוצאת פיגוע ראווה בגבול ישראל. בעולם מביטים בדאגה בעוד רוסיה ממשיכה להעניק גיבוי לאסד. הערכות הן כי התקופה הקרובה תהיה מתוחה מאוד עם חילופי אש מפעם לפעם.